טוב, אנחנו המשכנו, כן, מה הנושא? רציתי לדבר על המופע של אמא שלי בחיים אצלי. אוקיי. שזה אומר שהיא מייצגת עבורי את ההפך הגמור ממני. בעינייך כרגע. בעיניי, אמרתי, מייצגת עבורי. לא, לא, אני אומר, כרגע את חושבת שזה מה שהיא מייצגת אצלך. כן, כן. שכל פעם שאני מרגישה שאני מתפתחת יותר בהבנות, ככה את חווה יותר אותה כקונטרסט. כקונטרסט, בדיוק. אוקיי. זה מעצבנת אותך יותר. נכון. כן, ואת לא יודעת מה לעשות עם זה. את רוצה לדעת מה אני חושב על זה, כדי לדעת מה לעשות עם זה. לא, זה מה שחושבתי. בסופו של דבר, תראי, שלא משנה מה שתגידי עכשיו, זה יתאים למה שאני אמרתי. תלמדי, צריך חייבת ללמוד את זה. אוקיי. תלמדי משהו. בסוף יש מכנה משותף אחד לכל. לכן, כשאני אומר לך, ואת רוצה לדעת את זה, את אומרת לא, אני רוצה לדעת משהו אחר. מאחר שיש לה מכנה משותף, אז בעצם את רוצה לדעת את זה. נכון. אז לכן, אל תגידי לא. את רוצה להגיד את אותו דבר, רק בלבוש אחר. כן, אבל כשאתה שם לי מילים בפה... לא, סתם אני אומר על העקרון, אני אומר על העקרון. כשאתה שם לי מילים בפה, ואני לא אומרת לך במדויק את מה שעכשיו פז עם מי... זאת חובת התשובה כפחות ממשית. נכון. אז תראה מה את רוצה? להבין, גם כתוצאה מהשיחות הקודמות, למה... אני כבר בהבנה שאני מזמינה את זה, שזה קורה בדיוק אוקיי. במדויק, אבל זה כואב לי. זו שאלה אחרת כבר. אוקיי, אז את שואלת שאלה אחרת. אז בקיצור, יכולת את כל השאלה הזאת לשאול בצורה אחרת. היית צריכה לשאול אחרת, להגיד, תקשיב, יש משהו בחיים שלי שאני מבינה שאני מזמינה אותו, ואף על פי כן זה כואב לי. בלי לספר כל הסיפור מסביב, נכון? נכון. אז בקיצור, עברנו נושא. אוקיי. יפה. אז הנושא זה לא אמא שלך, הנושא זה עניין עקרוני. כן. את אומרת שמצד אחד את חובה שאת מזמינה את הדברים, מצד שני את לא רוצה אותם. בסדר? כן. תשובה, את לא יודעת שאת מזמינה. מהצד שאת חושבת שאת מזמינה, את לא כועסת, אבל הלב שלך הוא לא שלם. את לא כל כולך חובה שאת מזמינה. מהצד שאת חובה שאת מזמינה, את רוצה, את לא כועסת. מהצד שאת לא חובה שאת מזמינה, את כן סובלת מזה. וגם בתוך המזמינה עצמו יש כמה חלקים. יש מזמינה ומבינה למה מזמינה. יש מזמינה ואני לא מבינה למה אני מזמינה את זה. יש אני מזמינה את זה ולא אכפת לי להבין למה אני מזמינה את זה. יש אני מזמינה את זה ואני כועסת על זה שאני מזמינה. יש גם בתוך, אני מבינה שאני מזמינה, גם בתוכו יש הרבה היבטים. ויש לדוגמה, אני לא יודעת אם אני מזמינה את זה או לא. יש לדוגמה, אין הבדל בין להזמין את זה ללא להזמין את זה. יש מלא רבדים. החוויה שלך היא תואמת את ההבנה שלך. אז מה שלי מציק זה בנקודה שאני לא מצליחה להבין אם הזמנתי את זה, למה זה כואב. אני עונה לך. שלי, אני עונה לך. אני עונה לך. מהצד שאת מזמינה זה לא כואב. זה כואב מהצד שאת לא מזמינה. בואי נחדד את זה יותר, בסדר? לא דבר ליתוש. בואי נחדד את זה יותר, שאני אמר לך את זה. תגידי כזה, בואי נשאל את זה יותר לזה. אני מבינה שאני רוצה את זה כאלוהים, ואף על פי כן אני סובלת מזה ולא רוצה את זה. בסדר? ובואי נקצין את זה לקצה שלו. מצד אחד אני מבינה שאני כאלוהים ורוצה את הכל, מצד שני אני אף על פי כן לא נהנת מזה. איך זה יכול להיות? אם אני רוצה את זה, למה לא נהנת מזה? תשובה, מהצד שאת כאלוהים רוצה את זה, את באמת נהנת מזה. אבל בתוכך יש עוד חלק שאומר, לא, את לא אלוהים, את לא רוצה את זה, אז הוא סובל מזה. יש בתוכך שני חלקים. ובמקום שאני אהיה בידיעה... רגע, לפני ידיעה, את הבנת? כן. יש בתוכך שני חלקים. חלק אחד אומר, את אלוהים רוצה, חלק אחד אומר, אני לא אלוהים, אני לא רוצה. מה שהבנתי, מה שאמרת, שכל עוד אני מרגישה שאני סובל מזה, אני לא בחוויית אלוהים. לא. אמרתי שיש בתוכך שני חלקים. חלק אחד אומר, אני זה זה. ואני לא רוצה שיישרף היד. חלק שלי אומר, אני זה זה. אז אני רוצה שיישרף היד. כשהאני שלך נמצא בזה, אז הוא רוצה. כשהוא נמצא פה, הוא לא רוצה. זה הכל. תלוי, איפה את נמצאת יותר בפרופורציה? אתה יכול לכוון מהניסיון שלך. רגע, רגע, הבנת? אתה תאים זה שאלה. אתה תכף נשאל את זה בשאלה נפרדת. מה השאלה? כן, הבנת את זה? הבנתי שאתה רוצה טוב בי, בתוכי, שתי תודעות בו זמנית. נכון. אוקיי. בתודעה... ומהצד שאת חושבת שאת זה מצומצם, גם אז יש לך
בתוך החלק שיודע שאת אלוהים, ואת מאוד רוצה לחזור להיות אלוהים. אבל מצב שאת אלוהים, את מאוד לא רוצה להיות אלוהים, את רוצה בצמצום, כי אלוהים רוצה צמצום, בסדר? את ההפך שלו. וכן הלאה וכן הלאה. הבנו? אז אני בלופ. את בלופ, אבל אם תביני את שני הכוחות, תתחברי לשניהם, אז תוכלי להיות איפה שבא לך. ואנחנו נותנים לך מפה. מה זה מפה? כן, כן. הלנד קארט של רבי נחמן. אמרנו. לא משנה, נותנים לך מפה. שנייה, נותנים לך מפה. מה הכוונה מפה? כי אם בעיניי יש שתי תיאוריות, זאת אומרת, זה אני וזה אני, ואת לא מבינה מה מערכת יחסים ביניהם, מה האינטראקציה ביניהם, למה הוא רוצה, למה הוא רוצה, איך זה קשור, אז את לא יכולה לשלוט באיפה אני נמצאת. אבל אם את אומרת, רגע, אני מבינה שאחרי כל תהליך כזה, בא תהליך כזה, ובהבנה הזאת מגיעים לזאת, ומזאת מגיעים לזאת, יש לך את החיבורים בין העולם, בין הפרספקטיבה של אני מצומצם לעני המורחב, אז את יכולה, אז את מבינה בדיוק מה קורה, איפה את נמצאת, אני יודעת שבעוד 3 דקות אני אבין שאני אלוהים, אני יודעת שעכשיו אני לפני 3 דקות רציתי שזה יקרה, יש לך את כל ההבנה, את רואה את התמונה המלאה, את רואה את החיבור בין הראשון לאחרון. כי אם הייתי אומר לך את זה כסיסמה, את אלוהים, אז את נחמד להאמין בזה, אבל איך אני מפעילה את זה כשבא לי? לא יודעת. אבל פה מסבירים לך את ההסבר השכלי, את ההיגיון שבדבר, ואיך מגיעים להבנה שאת אלוהים. אז כל פעם שיבוא לך להיות אלוהים, פשוט תשאלי את עצמך מספיק פעמים למה, לדוגמה, ואז זה יחזיר אותך לאלוהים, לדוגמה. עכשיו, אם פעם אחת תלכי, אם את פעם אחת תלכי עם השאלה למה עד הסוף, אז תראי שאת אלוהים, ואז כל פעם שאימא יסלח, פשוט תלכי עם הלמה. ואם לא, ואם אימא יסלח שם, תשאלי פחות למה, ואם לא, זה תשאלי יותר, אבל... זה מה שעשינה לענות שלי בעצם על ה... אני לא יודע מה שאלת, אז לא רוצה, אבל זה תשובה, ענה לך? לא, אז אני לא בטוח, אני אומר כאילו בחוויה שלך, שאתה רוצה, אתה יכול לשחק עם החוויה כאילו? כן, עכשיו תשאל, מי מחליט לך מה אתה רוצה? זה כמו לשאול מי בעלת הרצון של אלוהים. הבנת? לא שאלתי את זה. אני אומר, זו השאלה הבאה, אבל תשאל, במי מחליט לך אם אתה רוצה להיות אלוהים או רוצה בן אדם? ואתה כאלוהים שיכול, לפי מה אתה מחליט אם אתה רוצה להיות אלוהים או בן אדם? תשובה, זה בדיוק אותו שאלה, מי ברא את הרצון של אלוהים? שזה בעצם לשאול, איך יש רצון, נפרדות? הבנו? את הבנת? אני הבנתי, ועדיין... ועכשיו אני רוצה, כן, ועדיין? נשאר לי המקום של... לא מצליח... עכשיו, את יודעת איך היית אמורה להגיע לתשובה הזאת יותר מהר? איך? מאוד פשוט. אם היית שואלת את השאלה נכון, גם היית מקיעה לתשובה יותר מהר. את בהתחלה סיפרת לי סיפור שהוא לא קשור לשאלה. כשאת בראש שלך חושבת, את מבזבזת אנרגיה על שום דבר. אם מראש היית מבינה מה את שואלת, והיית מבינה, היית מגיעה יותר מהר לתשובה. אבל אם בראש שלך, כששואלת שאלה, את מוסיפה מלא מידע שלא קשור, אז את בכלל לא נמצאת בלחפש תשובה, את מחפשת תשובה לאיזה משהו אחר בכלל. לכן שלב א', כשיש לך שאלה, תנסה להבין מה אני בעצם שואל, ותתמקד בשאלה עצמה, לא בלבושים של השאלה. במקום לשאול למה אמא שלי, למה אני כועסת על אמא שלי, אם אני יודעת שאני עושה את הכל, תשאלי את זה בשורש. אם אני יודעת שאני עושה את הכל, למה אני כועסת? תשאלי על השורש עצמו. אז בשורש... וואו. כן, תמשיכי. תמשיכי בבקשה. בשורש. מה שאני לא מצליחה לתפוס, אוקיי? עכשיו, בואי נדבר שנייה. אנשים פה צחקו. למה צחקו? חלק נבלו, חלק צחקו. למה צחקו? בואי, יש שכל בדבר. כי חלק זה... אחר כך נעשה סיר. טוב, בואי נסביר לכם בקצרה למה אנשים צחקו. מאוד פשוט. השיחה שלנו מצד אחד מאוד מעניינת, אבל מצד שני גם התישה. עכשיו, הדבר הזה עשה לך, הנה איזה אפשר לברוח מהשיחה. אז, ואפילו זה מצחיק אותך. בלי צחקו. לכן אנשים צחקו, כי הצחוק של האנשים מבטא את זה שהם לא שבעי רצון למה שקורה פה. זה הכל. היא מבטא את זה שלא שבעי רצון? כן, אם היית כל כולך מרוכז מה שאנחנו מדברים פה, לא היית שומע את הרעש. תבין, אבל אתה היית זה, ו... כן, האמת אני הייתי מרוכז בטלפון. האמת היא שאתה לא יכול לעבוד עליי בכל מקרה, עכשיו בוא נתקדם. אתה לא צריך להגיד לי האמת היא. גם אם היית אומר שזה לא נכון, אני עדיין צודק. עכשיו אני... שכחתי את זה להפסקה מהכבדות, הייתי קצת עם... עכשיו אני אומר משהו אחר. הצחוק של האנשים, הוא מבטא את הרצון לחוות כלילות. כי בשיחה הם לא חווים כלילות, הם חווים... עכשיו צריך להבין, מצד אחד הם מבינים שהם חייבים להבין, הם לא יבינו עוד יותר גרוע. ואם יבינו יהיה יותר טוב, מצד שני, אבל זה גם מתיש. כי מצד אחד לא אמרתי אתה. אתה היחיד עם שלוש.
זה לא נושא השיחה עכשיו, תחזור. מצד אחד, אנחנו מנסים להסביר שאתה אלוהים, שהכל טוב. תקזיב, מצד אחד אנחנו מנסים להסביר שאתה אלוהים והכל טוב. זה אמור לגרום לך להרגיש טוב. אבל מצד שני, כשאנחנו מסבירים לך שאתה אלוהים והכל טוב, אנחנו בעצם אומרים לך שזה לא טוב שאתה לא מבין שאתה אלוהים. זה מלחיץ אותך. אתה אומר, רגע, אבל חשבתי שזה טוב, כאילו, אתה מבין? מצד אחד אם לך, אתה יודע, אתה אלוהים, אתה צריך להיות שמח. מצד שני, זה מלחיץ אותך, רגע, אז למה אני לא יודע שאני אלוהים? אתה מבין? אז זה גם מלחיץ וגם לא מלחיץ. זה בדיוק עושה עצמך. ולכן הדבר הזה כאילו שחרר מה להחצה, הנה יש איזה דבר מגניב, הוא לא קשור, כאילו הרפאיה כזה. בכל דבר, בכל תהליך, יש תכל, יש שם סיבה, זה לא סתם קורה. כן, זה סוג של איזה... רגע, תכף בוא, לפני שאנחנו עוברים לזה. כן. אז אם אני ממשיכה את החוט הזה, בנקודה שכואב לי, לא משנה איזה נקודה, איזה מופע חיצוני זה, כן? בנקודה שכואב לי, אני אומרת, אוי, אני לא אלוהים. הנקודה שכואבת לך היא נובעת, כשאת אומרת לך, את בעצם אומרת, אני לא אלוהים. כן. נכון. עכשיו אני רוצה לעבור לך בקצרה לנושא של אמא שלך. בסדר? שהתחלת התחלה. הסיבה שככל שאת מתקדמת יותר למחרות, אז את חווה יותר, אותה יותר כקונטרס, ואת גם כועסת עליה למחרות, על זה שכמה איך היא לא לימדה אותי, למה היא... בסדר, מה שרציתי להבהיר, לא, אני לא יודע מה את כועסת על עצמך. את כועסת על ההשתקפות שלה אצלך. אני כועסת על זה שאני כועסת עליה, כי לא התפתחתי. תקשיבי משהו, אני מסביר לך משהו נוסף עכשיו. שאת אומרת לא התפתחתי כי היא לא מפותחת, למה אני לא התפתחתי, בסדר? כל מה שאני בא להגיד בסוף, זה שאת כועסת על מישהו, את בעצם כועסת עליו שבתוכך. נכון. מה זאת אומרת? יש בתוכך חלקים שהם היא. ואת מאוד לא אוהבת את החלקים שבא, שאת רואה בא, שנמצאים בתוכך. זה כל הסיפור. עכשיו, ככל שיש לך יותר מודעות, ככה את יותר לא אוהבת חלקים מסוימים אחרים בתוכך, ובמקרה את העצבים, במקום להוציא את זה על עצמך, את מוציאה את זה עליה. לא שאת אומרת לה משהו, אני אומר, כאילו בראש שלך זה יוצא, אני לא אוהבת אותה. לא אני לא אוהבת אותה, אני לא אוהבת את החלקים שלה שנמצאים בתוכי. נגיד לדוגמה, שאת טיפוס יש חוקר, נגיד, והיא טיפוס שלא אכפת לה משום דבר. את אומרת, למה לא אכפת לה? למה לא אכפת לה? אני חוקרת, והיא לא אכפת לה, לדוגמה, למה לא התפתחתי? לא משנה איך צובבי את הגלגל. הרעיון הוא שאת בעצם כועסת על החלקים בתוכך שלא חוקרים. כן, כאילו מעורדת בה משהו ממנו. כאילו... כן. מדליקה בה איזשהו משהו. את כועסת על החלקים בתוכך שלא מוכנים להצטרף למחקר. עכשיו, במקום להוציא את זה על עצמך, את אומרת, אה, למה היא לא חוקרת? למה היא לא חוקרת? אבל היא לא הבעיה, זה רק את... אבל... פה יש חוסר התאמה בהגדרה שלי, או שאני לא מבינה אותך. אני לא כועסת עליה. תצרי, לא אמרתי שאת כועסת עליה. החיסרון שאת רואה בה, את רואה אותו אצלך, בסדר? נכון. בסדר. לא שמה. לא משנה, לא, אז בי את כועסת. אל תתפסי לה כועסת. אבל היא כועסת על זה שהיא רואה את החיסרון הזה. היא כועסת על עצמה. אנחנו בשיחה, רגע, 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 אנחנו בשיחה אחרת, אני אומר משהו אחר. זה שאת רואה בה חיסרון, תדעי לך שזה בגלל שהחיסרון קם אצלך. אם היית חושבת שהחלק של הלא חוקר, נגיד שהיא לא חוקרת, אם היית, וגם בתוכך יש חלק של לא חוקר, אם היית חושבת שהחלק של לא חוקר בתוכך הוא טוב, לא היית חושבת שאיך יש בה חיסרון. הוא שמע, אני אומרת שמאפריע לי, זה אני שופט את עצמי, למה אני מחרידה בתוכי את החלק הזה? איפה ההתפתחות שלי? אוקיי, הבנו.